ובראשי חודשיכם תקריבו לאדוני פרים בני בקר 2 ואיל 1, כבשים בני שנה 7 תמימים ו3 עשרונים, סולת מנחה בלולה בשמן לאיל 1, ויסרון יסרון, סולת מנחה בלולה בשמן לכבש 1. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amén. ¿Tienen cosas para tirar? Baruch sheparani me'on shofet